הרעמים ששמעתם הם רעמים על באמת. כלומר, ענן מתנגש בענן. פשוט יורד גשם. ויורד גשם. יורד גשם, השמיים מוננים, יש גם רעמים מוברקים, אלו לא התפוצצויות של טילים. וזה טוב, כי ההודעה שמסרנו לפני דקות אחדות על התקפת טילים על ישראל אומרת שמן הסתם ייתכן שיש כל מיני חומרים בלתי רצויים, והגשם עושה רק טוב לעניין הזה, כלומר, מנקה את האוויר ומוריד את החומרים הבלתי רצויים, הרעילים הללו, אל הקרקע מהר מהר כדי שאנחנו לא ניפגע. והכותרת רפי היא מצב רגיעה, אחרי כמה דקות של חרדה במשך הלילה, ועל מצב הרגיעה הזה ועל מה שעבר, אני מבין שביקשת על קו הטלפון את מי שהיה מפקד חיל אוויר מוטי הוד. מה זה ביקשת? ביקשנו. שלום לך לא במילואים מוטי הוד. בוא תגיד לנו מה אנחנו יכולים ללמוד מהעובדה שלמרות המתקפה המסיבית האמריקנית על אזורי H2, H3, אני רוצה לפרט איפה זה